זהו, אנחנו בסדר, אנחנו באוויר, פרדי, רואים אותנו. איזה כיף, ערב טוב לכולם. אנחנו נגיד בוקר טוב. וואי, מול 11, תקשיבו, איזה דיוק. אז רגע, נגימה האחרונה, נכון? בטח. לחיי הדברים הטעינים. טליה פריאל. טליה פריאל, שהכל בנימה נהיה בדברו. ישראלית. אמן, ורק דברים טובים. טליה פריאל, מדברים ישראלית, פה בלוס אנג'לס, 11 בבוקר. של יום שלישי של פעמיים כי טוב, עכשיו כשאנחנו איתה זה אפילו 4 פעמים כי טוב, 21:00 שעון ישראל. פרדי מרגלית, ברוכה הבאה. ערב טוב. הבאה, תודה על ברוכה האירוח, נמצאת. איזה כיף להיות כאן איתכם. כל מי שמתעסק בעולם התודעה, בסופר אהבה גדולה, כל מי שמתעסק בעולם התודעה, אין ספק שמכיר ושמע את השם. עשו לי אתמול תזכור כל מיני נשים מהעבר, אוי בטח, אוי בטח, אוי. אמרתי אוקיי, אז אני שמחתי שחיזרתי אחרייך, ותודה רבה שנהנית לחיזור אם הסכמת לבוא. איזה כיף, מה זה זכות גדולה. לגמרי. איזה כיף. אז מי שלא מכיר, לטובת אלה שאולי עדיין לא שמעו ונחשפו, אז לפני שנדבר באמת לעומקם של דברים, ויש פה עומק, בואו נעשה איזושהי הקדמה כזה. בואי תספרי טיפונת עלייך, ואז אז ניקח אני את זה פריידי לעולם. מרגלית, כמו שאתם יכולים לשמוע בשם, פריידי מגיע מיידיש, כי אני מגיעה מעולם חסידי, ממש חסידות גור, בטח שמעת על החצר הזו, ואני מספרת את זה בגאווה, כי גם היום שאני לא חיה בעולם הדתי, בטח לא ברמה ההלכתית, אני מאוד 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 מחוברת לשם, זה השורשים שלי, וזה הרבה יותר משורשים, זה מבחינתי היסודות לכל השיטה שפיתחתי ולכל הקהילה הענקית שהיא סוג של חצר פשוט וירטואלית, כי יש לנו באמת תלמידים all over שחיים היום את השיטה הזאת. באמת המקור להכל, אני לא המצאתי כלום, המקור להכל זה הבעל שם טוב, זה חסידות, זה קבלה, זה יהדות. ברור שהבאתי את זה עם הטוויסט שלי, מתאים לזמנים שלנו, אבל הכל מתחיל משם. ואני עד לפני 14 שנה עסקתי בכלל בנדל"ן. מכירה את הפרט הזה עליי? לא, לא, יזמות נדל"ן, יזמות אוקיי. נדל"ן. לא נולדתי חוקרת תודעה, ממש לא. נולדתי בת לחסידות גור, עם השנים התפתחתי לכל מיני מקומות, ועסקתי בנדל"ן, ביזמות של נדל"ן, ככה באמת במסחר יזמי, היה נורא כיף, ועשיתי פרויקטים מאוד גדולים, בעיקר בקפריסין, מה שאומר שהייתי על הקו ישראל קפריסין, ישראל קפריסין, במשך כמה שנים טובות. ואז היה אירוע מכונן שבאמת שינה את החיים שלי ולקח אותי למקום שאני נמצאת בו היום. בכלל לקח אותי להבין מה זה תודעה, לחקור מה זה תודעה. מה שקרה זה בדיוק לפני 14 שנים אחי הקטן חיים נפטר מסרטן, ובלי להאריך עכשיו בכל הסיפור אני רק יכולה להגיד שהוא פתח לי, המוות שלו, או יותר נכון ההבנה שאין דבר כזה מוות, כלומר פיזית הגוף מתכלה, בזה אין, על זה אין עוררין, כן? אבל פתאום ההבנה מה זה נצח, מה זה נשמה, מה זה תודעה, חיבור מטורף לרוח, שמאז ועד היום 14 שנים רק הולך ומתעצם. אני לא עושה שום דבר נדל"ן, כבר לא מעניין אותי כבר 14 שנה. הדבר היחידי, הנגיעה היחידה שנשארה לי בנדל"ן זה שאני אוהבת שכל התלמידים שלי קונים בתים, זה עושה לי נעים. אני חושבת שזה נכון גם, אם יהיה לנו זמן לדבר על זה, למה אלוהים עושה גם דירות בתחתונים בעולם הזה. אבל מה מעניין נדל"ן כשפתאום יש לי פה לונה פארק מטורף, מטאפיזי, של אימאלה, מה שאפשר לעשות בתודעה. וזהו, מאז אני פחות או יותר, לא, לא, לא פחות או יותר, זה מה שאני עושה. עשי טוויסט. שיפט מטורף. אז לכל מי שכמוני בשנים האחרונות או לפני, התקדם וחקר ולמד, אין קורס שלמדתי, ולמדתי המון, שהשם שלך לא עולה. לא, לא,
איזה לא, לא כיף הייתה לשמוע, כיתה איזה אחת זכות. בתקשור קוונטי וואו. וביאורגונומי, לא משנה לאן שלא, לאן שלא הלכתי, ולא לא הייתה כיתה אחת שכשהזכירו שמות השם שלך לא היה על השולחן. עכשיו וואו, בגלל זכות השם שלך גדולה. שאת אומרת פריידי, שזה יידיש, אני חשבתי שאת לא שלנו. אמרתי, אולי זה בחורה צרפתייה, את יודעת, מישהי אירופאית. לא, כשהבנתי חסידי שאת... גירל, חסידי ש... כשהבנתי שאת שלנו, אמרתי, מה זאת אומרת? אבל שתדעי, את בטח יודעת, לא סתם הגעת לכמעט 50,000 קהילה כל כך ענקית. יש גם תיאוריות שהן לא... או השיטה שלך שתכף נדבר עליה, נותנות לך מקום. זה אומר שהצלחת ליצור איזשהו סטטוס קוו. ככה זה נראה לי. ברוך השם, תודה לאל, אני באמת זכות גדולה, באמת זכות גדולה, ואני מודה גם באמת לבורא עולם, שאני בסך הכל פה ללמד עליו, אוקיי? וגם לכל הצוותים שלי, כי אנחנו באמת ארגון גדול היום, שהם מביאים כל כך הרבה, את יודעת, עם הידיים והזרועות, סתם, אני אתן לך דוגמה אפילו, אשתי שתחיה, היא, אשתי, כן, זוגתי. כן. זוגתי כבר הרבה שנים. אשתך ובתך. בדיוק. היא למשל, אני תמיד צוחקת עליה שהיא עונה שמאלית, כי כמה שאני מדברת רוח, היא מדברת מאוד קונקרטי, מאוד אמפירי, וזה מדהים, כי זה הצליח להכניס לנו בעצם למחקרים. יש לנו כמה וכמה מחקרים מדהימים. היה לנו מחקר באיכילוב שהסתיים עכשיו, אנחנו עכשיו ממש בשלב איסוף הנתונים ופרסום המאמר. מחקר מדהים. שקרה בתוך אונקולוגיה. אגב, אני יכולה להגיד לך שעוד לפני שהמאמר התפרסם, אנחנו כבר נמצאים בבתי חולים נוספים ברחבי הארץ, בסורוקה, בעין כרם, זה מדהים, ויש עוד מלא שמחכים. אנחנו שוב מוגבלים גם בכוח אדם, אבל... אז היכולת למדוד את זה אמפירית, או למשל מחקר נוסף שיש לנו באוניברסיטת חיפה, ששם המודדים, בעצם פוגשים תלמידים שלנו, דווקא לא חולים, לא אונקולוגים. כי תודה לאל השיטה היא לא באה רק כשנמצאים במצוקה, אלא גם, את יודעת, רוצים אהבה, רוצים יותר שפע. גם לפני המצוקה, פריידי. גם לפני כן אפשר להתחיל. ברוך השם, בדיוק, זה בדיוק העניין. בדיוק, זה בדיוק העניין. אנחנו מדברים על רפואה מונעת. לא צריך להגיע לאונקולוגיה. אז קודם כל, משמח שזה נמצא גם שם, כן? בתוך המחלקות, זה לא מובן מאליו. פתאום חדר של מרחב מודעות, ברוכים הבאים. כאילו, זה מדהים. בתוך המחלקה. זה לא רק מדהים, וזה לא רק... זה הרבה מעבר. פעם אני זוכרת בתור צעירה יותר, שהייתה הפרדה מאוד ברורה בין רפואה קונבנציונלית למשלימה. היו זה שני עולמות נפרדים, כאילו, שתי מדינות אחרות, וזה שאתם נכנסתם לתודעה, ו-they are welcoming you, להיות בתוך מוסדות מאוד קונבנציונליים, זאת התעוררות מאוד, מאוד מבורכת, אבל יש לו משמעות מאוד גדולה. מאוד, באמת. הרציונלית של הדברים הלא רציונליים. מדהים. את יודעת איך קוראים למחקר שלנו באוניברסיטת חיפה, ששוב זה מחקר דווקא של אנשים בריאים, שפשוט שידרגו לעצמם את החיים בכל מיני צורות, אם זה שפע כלכלי, אם זה הגשמה, אם זה אהבה. קוראים למחקר שבעיניי זה נס בפני עצמו, השם של המחקר, קוראים לו, זה לא נס, זה מתודולוגיה. עצם היכולת בכלל לחקור ניסים, זה מרגש נורא. אז כן, אני חושבת שבאמת זו זכות גדולה לחבר רוח וחומר, בעצם להבין שאלוהים או רוח, כמו שנדבר על הבת, בסוף זה מתממש בדברים הכי פרקטיים. ולכן אמרתי לך קודם שאני אוהבת עדיין שהתלמידים שלי קונים נדל"ן, כי בסופו של דבר אלוהים ברא אותנו כאן בעולם הזה, הפיזי, המטריקס הזה, שאני בכלל מאמינה ומוכיחה שהוא אשליה, אוקיי? הוא סרט. אבל באנו לשחק בסרט הזה. אז אנחנו לא צריכים להתנגד לסרט הזה, אנחנו לא צריכים להיות נזירים ולחיות בהימאליה, לא. הפוך. קיבלנו פה כל זה בראתי בשבילכם, אומר לנו אלוהים, תשתמשו, תהנו, תתפנקו, עליי. בדיוק. ולכן הוא אוהב שאנחנו עושים נדל"ן. דברי. לדעתי פרק הסגפנות בכלל, כל נושאי הדגל של הסגפנות, לא הבין את החיים האלה פה. כאילו,
הם לא הבינו שבאנו לאיזשהו מסע מהנה, לא. משהו התדלג שם, דילגו על זה. אתם בכלל בעמי עוד יותר, אתם נהנתנים בגדול. כן, זה חלק מהשיטה פה כנראה, כן. אז כן, המטרה היא, המוטו שלנו והשיטה מובילה. בואי נחזור שנייה, איך היית ילדה של חסידים, של חרדים? מתי הבנת שאת לא במקום שלך, שאת צריכה לזוז? שאלה מעולה, כי אני גדלתי מצד אחד בחסידות גור, שזו חסידות מאוד סגורה ואפילו פנאטית בצורה מסוימת, בבתי ספר חסידים, ומצד שני בבית אבא שלי תמיד לימד אותנו להטיל ספק. תביני ילדה, אני זוכרת עצמי כיתה א' ב' ג', אני חוזרת הביתה, מספרת פרשת שבוע בהתלהבות, אני חולה על פרשת שבוע עד היום, מספרת בהתלהבות, נכנסת לתוך הפרשה, והוא אומר לי, תגיד, נראה לך? נראה לך שהים נבקע לשניים? נראה לך שהיה גולם מפראג? כל מיני כאלה. הוא היה מלמד אותי כבר אז להטיל ספק. עכשיו, אמא שלי עד היום חסידה, חסידת גור, אוקיי, אישה מדהימה, בבית יעקב עובדת, שם למדתי. אמא שלי הייתה אומרת לו ביידיש, גניג, גניג, תפסיק, תפסיק. כאילו, מה אתה משגע את הילדה? אבל זה בדיוק הטוויסט שבסוף ניצח. כלומר, מצד אחד יש בי את האמונה התמימה של אמא שלי והחסידות ואני אוהבת את זה, ומצד שני יש בי את הספקנות של אבא שלי שכל דבר זה נראה לך, וזה ביחד, שני הדברים האלה יצרו את השיטה. יצרו אותך. אותי, תודה. תודה. כן. ממש. אני מאוד אוהבת את העולם החרדי. היא בראייה לאחור, אבא לא מצטער שהוא לימד אותך to doubt everything. כי מרוב ש-you doubted everything, בסוף מצאת את הדרך החוצה. גם אבא שלי מצא את הדרך החוצה, אחרי שכל הילדים עזבו, אוקיי? אחרי שכולם עזבו, גם הוא עזב. זה בא ממנו הצורך לשאול ולרדת לבסיס של דברים ולהטיל ספק באמיתות. כן, כן, כן. ואת יודעת, ואני רוצה להגיד לך ש... אז אתה ילדה של אבא. כן, אבל גם של אמא, זה היופי, שאני גם רואה את האמונה התמימה של אמא שלי, כי יש בי את זה גם מאוד חזק. ואני רוצה להגיד לך שאני מעולם לא מרגישה שעזבתי שום דבר. אני דתייה, נכון, הלכתית לא, שום דבר. אבל אני בתשובה, לפעמים אני מתפללת לחזור בתשובה, ואני קולטת שאני הכי בתשובה שיש. הנה, אני דבוקה לאלוהים, דבוקה. ואני מלמדת גם את כל התלמידים שלי, שוב, לא בדרך דתית, אני לא מחזירה בתשובה. אבל זאת התשובה, כי ברגע שאתה לומד להתחבר, זהו, אין יותר, אין. אתה לומד להיות אחד עם שם. הרוח. בדיוק. זהו, שם. מאותו רגע, שום דבר לא מפחיד אותך, גם לא מחבלים, כלום. ואנחנו בתוך מלחמה, כן? כן. פשוט... את מבינה מה אני אומרת? כן, זה אני וואו. מבינה מאוד, את מדברת, אני נושמת את המשפטים שלך, אני נזה. אמרת, איזה מזל שזה מוקלט, שאני יכולה להקשיב אחרי זה עוד פעם. את גם באה מבית חרדי? לא, אני באה מבית מסורתי מאוד דתי, לא דתי, מסורתי מאוד, זאת אומרת של שבת ושל אבא היה תוקע בשופר ביום כיפור, כאילו בית של המון ערכים, אז אני לא אדם דתי, אני אדם מאוד מאמין, אבל אותי את יכולה להיות בבתי כנסת, אני הולכת... זהו, זה ההבדל בין הדתי לרוחני. בדיוק. אני הולכת לתפילות, אני אוהבת להתפלל, מאוד מחוברת, 20,000 פעם ביום מודה על כל דבר, כל בוקר מתחילה... איזה מדהים זה, אה? איזה... מודה אני ומדריקה נראות ומודה על הילדה ועל הנכדה ועל ה... כאילו כל הזמן עסוקה בלהודות, כל הזמן. איזה זכות ככה לחיות את החיים. אני עושה הרבה דברים של דקה, אבל אני לא אדם דתי. לא, לא, על זה התכוונתי. מבחינתי זה העניין, הרוחני. לגמרי. לגמרי. בדיוק. והרי בסוף אין עוד מלבדו, אז לא משנה איך תקראי לזה, יקום, אבא, אלוהים, שדה, אנרגיה, וואי, מלא שמות, אוקיי? אבל בסוף זה אחד. ושם מתחיל הכל ונגמר הכל. עכשיו אפשר לרדת לרזולוציה ולהבין מה אנחנו עושים שם באחד הזה, ולמה אפשר לזכות כך לריפוי, אוקיי? שוב, מבחוץ זה נראה נס, מבפנים
מי שמבין יודע שהוא עבד בזה, הוא עשה משהו בשביל להתהוות למציאות אחרת. אז אפשר לרדת לרזולוציה של פרקטיקה, אבל אם אני צריכה רגע את השורה הראשונה והאחרונה, זה זה. זה אין עוד מלבדו. בדיוק, ממש. אבל אמרת שיש המון שמות, נכון? כי זה יקום, אנרגיה, המון שמות. אני רוצה לקחת את ההמון הזה שלך למקום אחר. יש גם המון שיטות, המון מטפלים, המון אנשים שהמציאו מתודות, המון, כמו בכל שוק, בסדר? כמו בכל איזה, חלק מפבריקים, חלק באמת נמצאים במקום מאוד עמוק וזה. איך השיטה שלך הגיעה לכזה ווליום? אני יכולה רק להתחקות ולהבין מה גורם בעצם לאנשים. קודם כל, אני באמת מאמינה שכל השיטות טובות. זאת אומרת, עוד פעם, תלמדי בודיזם, תלמדי קבלה, תלמדי, לא יודעת מה, תעשי יוגה, בסוף תגיעי לאותו אחד. אמרנו, אין עוד מלבדו, כל השיטות בסוף מובילות לאותו מקום. אז זה דבר ראשון. יחד עם זאת, אני חושבת שמה שהפך את השיטה שלנו לפופולרית כל כך, ואני תמיד זוקפת את זה, אני תמיד אומרת לתלמידים שלי, אבל באמת, אני אומרת להם, תקשיבו, אני הבאתי שיטה, מלא מורים הביאו שיטות, אז מה? אתם זה הדבר האמיתי, זאת אומרת, מה הפך את זה לאמיתי? העובדה שיש 47,000 אנשים, מיום שישי האחרון כבר 48,000 אנשים, שחיים את זה, חיים את זה, זאת אומרת שבאמצע מצוקה, או באמצע, אמרנו לא רק מצוקות, באמצע פגישה שלא הולכת בדיוק כמו שרוצים, מוציאים את המודל, פעם זה היה מחברת, היום כבר יש את זה באפליקציה, צ'יק צ'אק ממלאים רגע, להבין בעצם רגע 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 לאן התת מודע שלי הולך, ומשנים. זאת אומרת, בסוף יש פה סט כלים, נכון, אנחנו מדברים מאוד גבוהות ורוח וכל היום, את יודעת, מדברים הרוח. יכולה לקרוא לזה באמת בהרבה שמות, אבל בסוף זה יורד למטריקס, בסוף יש לזה קבלות. אחיזה במציאות. אנשים, בדיוק, בדיוק. אנחנו לא מתנגדים למציאות, הפוך. לצורך העניין, העובדה שגם הכניסו אותנו נניח למחלקות אונקולוגיות, זה כי אנחנו לא מתנגדים לרפואה הקונבנציונלית, להפך, אני אומרת, הם גם שליחים, שליחים מדהימים, כל ההמצאות וכל הטכנולוגיות, תביאו, תביאו, למה לא? הפוך, אני אומרת, רגע, שנייה, יש פה ממצא, לא משנה אם זה כרגע MRI, PET-CT או אפילו חשבון בנק, בסדר? בוא נלך רגע לדברים, לא רק תחלוי, חשבון בנק. זה מבחינתי ממצא. המציאות שאנחנו תופסים אותה כסרט, כהולוגרמה, מראה לי שוואלה, מישהו פה במינוס. כלומר, מישהו פה בערך העצמי שלו הוא קצת במינוס. או במקרה של הביופסיה או ה-PET-CT, יש פה ממצא, יש פה איזה גידול, אני לא יכולה להתווכח עם המציאות, המציאות היא הפוך, היא באה לשקף לי, היא הבאמת שמראה לי מה קורה פה. לא כל, מאיפה אנחנו יודעים מה קורה פה? הרי אנחנו לא מדברים פה על המודע, אנחנו מדברים פה על התת מודע, על עמוק עמוק בתת מודע. אז המציאות היא הברומטר הכי טוב. בואי, אם את כל היום רבה עם בעליך, חס וחלילה לא את, כן? מישהו רב כל היום בזוגיות שלו, אז בואי, זה אומר משהו, עלייך, לא עליו. שמבחינתנו בכלל אין כלום בחוץ, הכל זה רק השתקפות שלי, גם הבן זוג שלי, הבת זוג שלי, הכל, החשבון בנק שלי, האוטו שלי. אגב, ככל שנלמד לראות את הברומטר ולעשות את העבודה בדברים רחוקים כמו האוטו או דברים ככה באמת יחסית רחוקים לנו, נוכל למנוע, אמרנו, רפואה מונעת, אני לא צריכה את זה כממצא בתוך הגוף, מה פתאום? ברגע שלומד לראות את הדברים האלה, את הסימנים האלה מבחוץ, אני ממהר לעשות איתם עבודה, ואז צ'יק צ'אק גם, מה יפה בשיטה? שצ'יק צ'אק את יכולה לראות האם אכן נעשתה עבודה, לצורך העניין, סתם אתן לך דוגמה. בסוף אני כן חוזרת לדוגמות, דוגמאות אונקולוגיות, כי מה אני אעשה? מלא מלא תלמידים שלנו, באמת. אבל נניח מישהי עשתה עכשיו עבודה על הגוש בשד שיש לה, שהבנו שהגוש הזה, ששוב אנחנו לא מתווכחים איתו, יש MRI שמראה גוש, אני לא מתווכחת. אני רק אומרת, רגע, בשד שלך יש גוש. כלומר, שד שאמור להיות איבר של נתינה והענקה, כל המהות שלו הרי זה הענקה, שזה מהמם הענקה, אבל רגע, יש פה גוש. כלומר, מישהו פה באיזה נתינת יתר,
סבתא בישלה דייסה, חילקה, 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 ולמי לא נשאר? עצמה. אוקיי? כלומר, יש פה ריצוי וביטול עצמי. זאת אומרת שצריך לעבוד על זה. לצאת נגד האוטומט, לצאת נגד הפתולוגיה. והיא עושה עבודה, אותה אחת, כן? יש לנו הרבה כאלה. עושה עבודה, עושה עבודה, ואז היא הולכת לצורך העניין ל-MRI הרבעוני או ה-PET-CT החצי שנתי, ורואים, וואו, איזה יופי, התכווץ ב-70% נניח, בסדר? מה אני לומדת מזה? שאיזה יופי, 70% מהביטול העצמי שלך, נמוג. ממשיכים לעבוד. כל הכבוד בדרך. יש לנו עוד 30% לעבוד עליו. זאת אומרת, יש כל הזמן איזון חוזר, פידבק מהמציאות, שהיא הברומטר לרמת העבודה שעשיתי. זה לא שאני, מישהו יכול להגיד לי, וואו, אני בשפע, חבל לך על הזמן. כן? אז מהמם, אז תראי לי רק אני אתן את הבית החדש. מבינה מה אני מתכוונת? שוב, כסף זה לא העניין. כסף זה גם אנרגיה. את מחברת למעלה ולמטה. בול. את מחברת את הלמעלה והלמטה. So above as below. בול. בדיוק. הבנתי. אתה לא יכול להגיד אני בשפע, אני בשפע, ובסוף לא לגמור את החודש, משהו פה לא שופע. אני חושבת שזה משהו באמת, מכיוון שאת לא מתנגדת למשהו ומעצימה את הדרך שלך, היצירה הזאת שלך מכלול, עשית משהו הוליסטי, שילבת את הלמטה ולמעלה, יצרת יחידה אחת, זה... את לא באה נגד אף אחד, את לא באה נגד כלום. את באה לראות את מה שיש וללמוד ממנו ו... מקסים. נכון, נכון. מקסים. שוב, עדיין יש פה עניינים רדיקליים לקבל. למשל, אני אתן לך דוגמה, אנחנו כרגע נמצאים בתוך קופת חולים, אחת המובילות, אני בינתיים לא אדבר, לא אגיד את השם, אבל אחת המובילות שהולכת להכניס את זה ממש ככה בצורה מאוד עמוקה ורחבה. ו... כל הזמן מדייקים לנו את המונחים ואת המושגים, ואחד הדברים שאנחנו אומרים, אחד העקרונות בשיטה, זה אין כלום בחוץ. אין כלום בחוץ, ואנחנו מוכיחות את זה. לא ניכנס עכשיו לכל ההוכחות הפיזיקליות, אבל אין כלום בחוץ, הכל זה רק מסך. כי הכל בפנים? כי הכל בפנים. העולם שאני רואה, זה בפנים, לצורך העניין, את מכירה את הסיפור הזה על איזה אדם שבא לרב ואומר לו, לכל מקום שאני הולך, אני רואה לכלוך, לכלוך. אז הרב אומר לו, כפרה, לא יודעת אם הוא אמר כפרה, אבל תנקה את המשקפיים. אוקיי? בדיוק. אז זה העניין, אם את רואה, כן? אם את רואה אצל מישהו שהוא קמצן, או לא יודעת, בלתי נסבל, מאמי, תסתכלי פנימה. מה שהעיניים שלך רואות, זה מה יש. אז יש בזה אלמנט רדיקלי בשביל אנשים, במיוחד רפואה קונבנציונלית, או אפילו בתי ספר, שאנחנו גם שם נמצאים, בתי ספר, כאילו במשרד החינוך, כן? מה זאת אומרת המציאות לא אמיתית? מה, את באה להגיד לי שאין מלחמה כרגע? שהשביל לאוקטובר לא היה? הלוואי, אבל זה לא, זה היה. אוקיי? יש מלחמה. כשהתווכח עם זה, אנחנו וחד מלחמה. אנרגטית, את לא מבינה מה הולך פה. זה בלתי נסבל. אנרגטית. פיזית גם, אבל אני מדברת כרגע על גם מי שגר לו בעוד השרון וחי לו יחסית, נמצא במזגן, לא מדברת על לוחמים כרגע. אמיצים וגיבורים. מדברת עלינו. אי אפשר לברוח מזה, כי אנרגטית, ואת יודעת, האנרגיה הרי אמרנו, אין עוד מלבדו, הכל מחובר, הכל אחד, אז את לא יכולה לברוח מזה. ושוב, אני לא מתכחשת למציאות, אני פשוט אומרת, מה שאתה רואה, זה מסך. מסך לבפנים. ואיך אני עוזרת למלחמה? לא על ידי יציאה להפגנות, ולא על ידי, לא, ממש לא, אני לא מאמינה בזה. לא כי אני בצד כזה של המפה הפוליטית, או צד אחר, אני בשום צד, אני באין עוד מלבדו. אני לא מוכנה לשחק את המשחק הזה, והדרך היחידה מבחינתי לעבוד על המלחמה, סליחה? הצד הכי טוב, בדיוק. אני אומרת, הצד הכי טוב. והדרך היחידה מבחינתי... זה הצד. ממש. בדיוק. והדרך לעבוד על המלחמה, היא לעבוד על המלחמה הפנימית שלנו. בבית, בזוגיות, בשכן שלקח את החנייה, בזה שצופר, you know? אנחנו נסתיים עצבנים, שם, רגע רגע, עובדת על המלחמות הקטנות האלה, ואת זה מקרינה, ללוחמים שלנו, לעם שלנו, ל... אבל הציבור, פריידי, הציבור כציבור, ציבור כציבור עוד לא שם. אני רואה ויכוחים בין אנשים, ואני אומרת, לא,
לא למדו כלום, לא הפנימו כלום הדבר הזה, לא הבינו את המסר. וואי וואי, את לא מבינה כמה את צודקת. את לא מבינה כמה את צודקת. אני מתה מפחד מהאסון הבא. מאיך כי לא למדו את שהמצב נראה השיעור. כאן כרגע. שוב, אני מדברת כרגע עלינו, בין אחינו. לא מדברת עכשיו על איראן, חיזבאללה, זה לא מעניין בכלל. פה, המצב כל כך גרוע, שאם אני מסתכלת רק על זה, את יודעת, בתחילת, בחג סוכות, לפני שמחת תורה, לפני השביעי, ישבנו בחג הראשון בסוכה אצל אבא שלי, כל המשפחה, יש לנו הרבה אחים ואחיות, בלי עין הרע, נורא כיף אצלנו. ואבא שלי אמר לנו, לכולם, ילדים, אני דואג, המצב פה נוראי. היה אז ככה, היינו כבר איזה חצי שנה בהפגנות, מה חצי שנה? אנחנו כבר 4 שנים בהפגנות, אבל הוא אמר לי כולנו, אני דואג עם איך שהמצב בינינו נראה כרגע. וואי וואי וואי, ככה הוא אמר. 7 ימים אחרי זה אנחנו כבר יודעים הכל היסטוריה. אז אני אומרת לכם עכשיו, לא מאיזה תקשור או חיזיון, פשוט מהבנה של הפיזיקה. אם אנחנו במצב כזה בינינו, ואנחנו כזה נורא, אלוהים שישמור. מתפללת ועובדת, אני אומרת לך, אנחנו עובדים בקטנות, בלוותר, בלהתפייס, בלסלוח, זאת העבודה. מתחברת לזה? לא סיימנו את הקורס בהצטיינות. לא סיימנו אותו בהצטיינות. מאוד. לא סיימנו את הקורס הזה בהצטיינות, לדעתי. במחילה, בענווה, לא, עוד לא. אנחנו לא graduated. עוד לא. תדעי לך שזה שיעור מאוד קשה. זה שיעור מאוד קשה. אני יכולה להגיד לך באופן למה? כי זה עבודה עצמית, זה לא, אתה לא הולך ללמד מישהו אחר. אחת הקשות. זה תיקון עצמי, ובן אדם הרי מעדיף שתעסק בדבשת של מישהו אחר מאשר בשל עצמו. תראי, אני אלופה בתיקונים עצמיים, כל השיטה שלי היא תיקון עצמי אחד גדול, כי המטאיזם הכל מחזיר אליך, הכל. גם אם הוא עשה לך, חוזר. מה המשמעות של מטאיזם? מטא ביוונית קדומה זה מעבר. נכון. עכשיו, מעבר לא שם, זיכרונם לברכה, למרות שאני נורא אוהבת את המעבר, באמת, שם הכיף נורא. אבל תראי איך אני מחייכת, רק מדברת על המוות, מחייכת. באמת, האתגר הוא פה, לא שם. אבל מעבר למה שאנחנו רואים בעיניים ובחושים הפיזיים, מעבר למה שמספרים לנו, מעבר למה שאנחנו מבינים בלוגיקה האנושית שלנו, כי אחד הדברים שאנחנו מלמדות זה שהחושים, עם כל הכבוד להם, אני אוהבת את כל החושים, אני אוהבת את כל הגוף המדהים, הגאוני הזה, זה רק חושים. זה אשליה, זה תעתוע. יש אנרגיה מטורפת. שכל הזמן מתחוללת פה, סביבנו. וזה בעצם המטאפיזיקה. זה בעצם ללמוד להתנהל משם. לא במטריקס, במראה. המראה זה כבר מסך, זה כבר דילי. אני מדברת על ללמוד לשחות בתוך השדה האנרגטי הזה ולנהל אותו. זה לא סתם לשחות, זה ממש לנהל אותו. אני חושבת לנהל אותו ולחיות עם הקודים שלו. כי אתה לא, כשאתה לא חי בקודים הנכונים, אתה כאילו פול גז בניוטרל, אתה כאילו לא, זה להיכנס לאוטו ולא לשים ווי, זה פשוט לנסוע, אתה מעביר יום ביום, בלי יעד, בלי מטרה, בלי כיוון, בלי, כאילו, נטול תוכן. בדיוק ככה, בדיוק, ממש, על אוטומט, והרבה אנשים חיים ככה. אני יכולה להגיד שאני חייתי ככה עד לפני 14 שנה. ושוב, זה לא שהיה לי רע, היה לי מצוין, אני אהבתי את מה שעשיתי, גם עבדתי עם אבא שלי, אז בכלל, הייתי, בדיוק עשיתי משפחה, ילדתי תינוקת, הכל היה מצוין. ועדיין אני יודעת היום, בדיעבד, מה יש לי ב-14 שנים האחרונות שלא היה לי קודם, שזה האלמנט הזה של הרוח, שהוא המשמעות של הכל. זה משנה חיים. ובאמת, זכות להכניס את האלמנט הזה, את המשמעות הזאת לחיים. אני חושבת שאנשים שלא חיים עם אמונה, חיים בחוסר. משהו תפל שם. אם אין את הקור הזה של אמונה, של להאמין במשהו גדול יותר ממך, זה כאילו משהו חסר שם. זה כאילו שהוא בכלל לא יציב. נראה לי.
זה גם, זה כמו דו-מימדי, את יודעת, אני זוכרת עצמי, שוב, בתקופות ההם, ועוד פעם, חייתי חיים טובים, בניתי אז את בית החלומות שלי, עשיתי עסקאות נדל"ן, בסך הכל אני ילדה קטנה, ושיחקתי מגדולים. עסקים גדולים, כן, מונופול. והיה נורא כיף, אבל עוד פעם, זה לרוץ מעסקה לעסקה, לעוד קצת כסף, ועוד יותר כסף, ועוד יותר... היום זה משהו אחר לגמרי, זה לשחק עם אלוהים. זה להיות תחת הכנפיים של אלוהים, זה כל הזמן לשמוע באוזנייה את אלוהים. זה כמעט אגב לא לעשות. אני בכלל דוגלת, אבא שלי תמיד אמר לי, מרוב עצלות אתה מציא דברים גאוניים. אני בכלל דוגלת, השיטה דוגלת בלשבת על הספה. על הספה. כי הכל אני עושה פה, בתודעה. אז מנהל דברים גדולים, מרימה דברים ענקיים, אבל הכל פה. את מבינה? אפילו חול, סליחה. כן, אני יודעת, אתם ישראלים בתפוצות. אין לי כוח לנסוע. אם אני ממש רוצה, אני נוסעת פה. אנחנו מחוברים. זה הקטע, מחוברים. מתקשרים כל הזמן. צריך ללמוד את זה כמובן, צריך להיות במיומנות, אבל זה מדהים. וגם מה התכוונת להגיד שיש סיכוי שאת לא באה לפה? בגדול אני נוראית בכל מה שקשור לנו, חבל לך על הזמן. אבל לא יודעת, יכול להיות שאם תהיה קהילה ויהיה כיף, אני באה לאן שכיף. כמו פרפר שנמשך לצוף. מסכימה. זה המוטו שלנו, גן עדן זה כאן. לחלוטין. זה משפט יפה. זה אהבתי את זה כשקראתי. גן עדן זה לא... כשאני אבוא לבקר אותך, אני אביא לך שלט כזה מתנה, כי זה הסלוגן שלנו, ויש את השלט הזה בעשרות אלפים כבר בארץ. גן עדן זה כאן. ואת אחת שיודעת לחיות גן עדן, אז מתאים לבית שלך. אני עובדת על זה. אני עובדת על זה. אני עובדת על זה. אני ממש מלמדת את עצמי לחיות גן עדן. אני קמה הבוקר ואני אומרת, קמתי ליום שמח, אני קמה שמחה. צריך מאוד, מאוד להתאמץ להוציא אותי מחיוך, מאוד להתאמץ, וגם לא בטוח שזה יצליח. אבל מה רציתי להגיד לך? את יודעת, המילה הזאת שהפכה להיות מאוד שכוחה בפני, כאילו כולם מדברים, אנרגיה, אנרגיה, אנרגיה. מי שמבין או מאמין או מוכן לשנות סט של תפיסה, נכנס. אנשים שהם עדיין לא שם, ויש כאלה, לא מבינים את המשמעות של אנרגיה. גם אם אתה בא ואתה אומר למשל, קח שני מגנטים הפוכים, תנסה לחבר, לא מצליח, יש שם משהו שמפריע. יש שם. איך מסבירים, ועכשיו אני שואל אותך, איך מסבירים לאנשים שעוד לא נחשפו לעומקים האלה, מה זה אנרגיה? כי זה כמו מה זה אלוהים. כי אין איך להסביר את זה, כי זה לא מוחשי. אז קודם כל, מדהים שאת ממש שאלות נדרות, כי... ביום שישי האחרון היה לנו אירוע מטורף, באמת, בסינמטק תל אביב, אירוע ענק של 500 אנשים חדשים, שבאמת, 100 חדשים אני מציינת, כי הם עוד לא תלמידים, הם עוד לא... ולקחנו אותם, זה אירוע אגב שנמצא גם מורץ ברשת, יש אותו, חפשו אותו, נקרא לצאת מהמטריקס, ושם אנחנו מסבירות, יש שם, זה הרצאה שאנחנו מסבירות בה בדיוק מההתחלה, מה זה בכלל אנרגיה. והרי אנרגיה, עוד לפני שהפכנו את זה למושג ניו אייג'י וכולם משתמשים בזה, זה קודם כל, איינשטיין מדבר על זה, שבכל חומר, כל חומר, המיקרופון הזה, הגוף שלנו, הכוס מים שאני מחזיקה, כל חומר, ולו המוצק ביותר, יש בו תכונה נסתרת, וזאת האנרגיה. יש לזה נוסחה, אוקיי? E שווה MC בריבוע, E זה אנרגיה. עוד לפני רוחניות וקודם כל אנרגיה, להבין רגע שכל היקום הזה הוא עיסה אחת של אנרגיה. ואת יודעת, יש דרך שאני אוהבת להסביר את זה, על חילזון, אומרים, המחקרים מלמדים, שהוא לא רק איתי בתנועה שלו, חילזון, אוקיי? הוא גם איתי בראייה שלו, מה שאומר שלוקח לו 3 שניות, לעבור מפריים לפריים. אם לצורך העניין, אני רגע זזה וחוזרת לפה חזרה לפריים בתוך 3 שניות, את רואה שנעלמתי וחזרתי. אבל החילזון שלוקח לו 3 שניות, הוא לא רואה את זה. כי מבחינתו, מה זאת אומרת? הוא יכול לשמש לי אליבי. אני ראיתי שהיא לא זזה.
אבל כפרות, מה הראייה שלך? 3 שניות לוקח לך לעבור מפריים לפריים. כולנו במידה כזאת או אחרת חילזונות, ואני אישית הייתי חילזון ענק. גם אני, מה ידעתי? כמה כסף אני מצליחה לעשות, כמה בתים למכור, כמה אדמות, זה מה שידעתי. פתאום, אני זוכרת, אחרי שהאחי נפטר, הוא חזר אליי, עד היום הוא מדבר איתי, בפרה עליו. הוא אמר לי, סיס, את חושבת שאת מבינה את החיים, סך הכל לא רע, ילדה בת 30, משחקת, קונה, משביחה, מוכרת, לא רע. הייתי אז בת 30, היום אני כבר 44. אבל את עדיין משחקת עם קצה קצהו, את עדיין משחקת עם האשליה, זה כלום. יש פה עומקים, יש פה רוח גדולה. שדות. בדיוק. שדות אלקטרומגנטיים. עכשיו, עוד פעם, יש פה הרצאה שלמה שבאמת, אני ממש ממליצה לכם, תכתבו לצאת מהמטריקס. אפשר לבקש מאיתה לשים לנו מתחת לשידור את הלינק לזה? בטח. בטח, כן. אם לא הרגע, אז אחר כך היא תוסיף את הלינק. בהחלט. הרצאה זה אחד הדברים שאנחנו אחר כך נכנסים לדבר עליהם. אחרי שמבינים מה זה אנרגיה, אנחנו נכנסים לדבר גם על שדות אלקטרומגנטיים, כי הרי יש חוק שנקרא חוק אמפר, שאומר שכל גוף שזורמת בו אנרגיה, שאמרנו שזה הכל, כל דבר, אז יש לו גם שדה אלקטרומגנטי סביבו. זה מדעי, נכון? אנחנו קוראים לזה ברוח, הילה וזה, אבל במדע זה נקרא שדה אלקטרומגנטי. או עוד יותר, אם אני רוצה בשפה המדויקת, זה שדה נקודת האפס. הכל מוקף ומחובר. עכשיו, ברגע שמתחילים להבין את זה, אז מתחילים לשאול שאלות, כמו למשל, אז רגע, מה גורם למשל הגבר הזה להימשך אליי, או לי אליי להימשך לאדם מסוים, או למשוך לעצמי עבודה טובה או לא, או פחות טובה? אלה שאלות שכדאי לחקור אותם. זה מה שאנחנו בעצם לומדים בשיטה. להבין רגע, להתחיל להתחקות איך התודעה שלנו עובדת. למה היא נמשכת שוב ושוב לאותם גברים או אותם זוגיות שלא בהכרח טובות לה? ואז להתחיל לשנות, כי בסוף גם התכנות, נכון, באנו עם תכנות, אנחנו לא באנו דף חלק, אנשים חושבים, באנו פה טבולה רסה, שום טבולה, שום רסה, אנחנו באנו עם מכתוב, פה בפנים, מכתוב, תכנות, קוד. ולכן, אם בקוד שלי אני ילדה תחום, מה זה? זה עבודה, ואתה עם תכנות את רוצה לתקן, צריך לעבוד כדי לשנות את זה. בדיוק, אז קודם כל בכלל להבין שיש לנו גישה לקוד הזה, אוקיי? זה לא סתם שאני למשל הייתי ילדה דחויה, או אשתי מתארת איך היא, יש לה הפרעת חרדה. לכל אחד יש את הסריטה שלו, והחוכמה היא לדעת את הסריטה שלך, דע את עצמך, בנימים של הנימים, לדעת בנבחים, ואז להתחיל לנהל את זה. ואז להתחיל, שוב פעם, זה לקבל גישה ולהתחיל לקחת את המושכות לידיים, להתחיל להבין, אוקיי, יכול להיות שאני נמשכת לזה, אבל זה לא טוב לי, מאמי. אתי משכי לזה. ממש לתכנת וללמד את עצמנו. זה לא קורה ברגע, אבל אני חייבת להגיד שזה גם לא עבודה קשה יותר מדי. זאת אומרת, היא עבודה, היא דורשת המון המון כנות, ויש לנו מודלים שאנחנו כל היום משחקים איתם. אין יום שאנחנו לא מושכים בחוטים, ככה אנחנו קוראים לזה. למשוך בחוטים זה המתודולוגיה, זה הבסיס, וזה מבוסס פיזיקת הקוונטים. פיזיקת הקוונטים אומרת שכל המציאויות מתקיימות בו זמנית. כלומר, גם מציאות שנניח אני בזוגיות, גם מציאות שאני לא בזוגיות, גם מציאות שאני בזוגיות פחות טובה, וגם מציאות שאני בזוגיות חבל על הזמן. מלא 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 אפשרויות. פיזיקת הקוונטים, שוב, אני לא רוצה להאריך על זה, כי צריך להביא, לראות את זה, אבל זה... כן, צריך לרדת את זה לעומק. בדיוק. אז למה אני בוחר כמו שאני בוחר? יש פה פתולוגיות. וכמו שאמרנו, עבודה עצמית, עבודה עצמית, וזה דרך חיים, זה לא איזה משהו אחד, זהו. מה פתאום? אחרי שעשית את זה, יופי, מחר יש את זה, מחרתיים יש את זה. החיים זה ongoing, ongoing, זה... את מבינה למה לא כולם עושים את זה? לא כי זה קשה, כי זה מצריך מאמץ, מצריך השתדלות. ויותר קל, איך אומרים, פעם קראו לזה אזור, פעם קראו לזה אזור הנוחות, היום כבר קוראים לזה אזור הניחות. אתה נהיה נכה באזור הזה, בנוח הזה. אתה הופך להיות לחלוטין נכה. ולפעמים לא קל לצאת מהביצה. חמים שם, דביק שם, נעים. צריך הרבה אומץ, צריך הרבה יושרה, צריך להסתכל על הראי, פשוט לעמוד ולהחליט. מגיע לי יותר טוב, מגיע לי יותר נכון, מגיע לי יותר מדויק. ממש, ממש.
כשאת למשל סיפרת לי איך עשית את המעבר הזה באומץ פתאום לארצות הברית, ואיך כאילו פתאום, אני שומעת שמה איזה כמו איזה החלטה בחירה עמוקה של לבחור שמגיע לי יותר, אחרת. כן. וזה בהכרח דורש לוותר על כל מיני דפוסים שלנו, וכמו שאת אומרת בצדק רב, לפעמים גם הדפוסים המבאסים שלנו, לפעמים הם נוחים לנו, יותר נוח להתקרבן, יותר נוח להגיד מדינת ישראל, הזה, אין סיכוי, פוליטיקה, מאשר לקחת אחריות ולעשות את הצעדים ו... to act differently. כן, נכון. משפטים של אבא, ראיתי משפטים של אבא, תמיד היה אומר, אני אוהב אנשים שיש להם פה נקודה אדומה. מה זה נקודה אדומה? אני חושב, אני עשיתי, אני טעיתי, אני לא לקחתי את זה בחשבון. אני, נשים שמסוגלים לעמוד מול המציאות ולקחת אחריות. הוא עשה, הוא לקח, הוא זה, עשו לי, גנבו לי, שתו לי, דקדקו לי, כל הזה. אז הנקודה אדומה פה ככה, לבחור את האנשים האלה. אהבתי. כי על זה בעצם מבוססת השיטה, הכל, אבל גם אם זה דברים נוראים שלכאורה אין ספק שמישהו עשה אותם, אוקיי? עדיין בסוף זה חוזר אליי. זה החלק המבאס בשיטה וזה גם הבשורה של השיטה, כי בעצם הבשורה פה היא שגם אם קרה דבר נורא מכל, אוקיי? סרטן סטייג' 4. אם נצליח להיכנס פנימה, לחקור, להתחקות ולשנות, איך רבי נחמן אומר, רבי נחמן מברסלב, מי שקלקל הוא שיתקן. הכל אנחנו יכולים לתקן. מה שקלקלנו, נתקן. אבל לפעמים זה מבאס, כי וואלה. מה זה אומר, פרידי? מה זה אומר שמי שלא יקלקל לנתון שלך, של, כמו שאמרת, מחלה סטייג' 4, ולא מצליח לתקן את עצמו, מסיים את חייו, כי יש גם כאלה. מה זה אומר שהוא לא הצליח לעשות את העבודה, הוא לא הגיע לעומקים הנכונים? שאלה קשה, כי מצד אחד, בואי, זה גלגל החיים, כולנו נמות יום אחד, hopefully, אוקיי? לא היינו רוצים להיתקע פה לנצח, אני בוודאי. את יודעת, אני מאוד אוהבת לדבר על המוות ולהתעסק במוות, ואני הרבה מתעסקת בו, ויש את חוקרת המוות הפסיכיאטרית דוקטור אליזבת קובלר-רוס, שהיא הייתה חוקרת מוות, זה מה שהיא עשתה, די חלוצה בתחום הייתה, כבר נפטרה, והיא אמרה, ואני מאמינה לה, כי אחי כל הזמן אומר לי שזה נכון, תקשיבי טוב מה היא אמרה, החלק הכי טוב בחיים שלכם עוד לפניכם. אוקיי. Okay. אוקיי? כן. החלק הכי טוב בחיים שלנו עוד לפנינו, וזה המוות. כלומר, מוות הוא לא עונש. זה לא, אוי, היא לא הצליחה, היא לא, נו נו נו, היא מתה. מה פתאום? כולנו יום אחד נמות. זה גלגל החיים, אוקיי? ושוב, מה זה נמות? הגוף מתקלה, הנשמה לא מתה, הנשמה עולה לנצח. מקלחת אור גנוז מטורף של יואו, אימא לך, שכחתי. זה כמו להתעורר מאיזה, תמיד חיים אחי אומר לי, שזה כמו להתעורר מאיזה חלום סיוט, ופתאום להיזכר שאו מיי גאד, איזה מזל שזה היה רק חלום. זה ככה קורה במוות. או מיי גאד, איזה חלום נורא. כזה. אז קודם כל מוות זה לא עונש. ניפגש שם כולנו בעזרת השם. יחד עם זאת, ואגב, שמבינים את זה, הרבה מהאנשים שיוצא לי ללוות אותם למוות, הולכים בשמחה פתאום. הולכים בשמחה. אבל זה נקודה אחרת. בעולם הזה, באנו להתפתח ולתקן. זה מה שבאנו. כל מה שבאנו לעשות זה להתפתח ולתקן. ולכן כן, הרבה אנשים מצליחים פתאום. שוב, זה לא פתאום, אמרנו. בחוץ זה נראה נס, מבפנים עובדים מאוד קשה בזה. והרבה אנשים מצליחים בעצם לצאת מהאוטומטים, מאותם פתולוגיות ודפוסים שכרגע יצרו את המחלה, ולרפא את עצמם. דהיינו לקבל עוד אקסטרה זמן, לא משנה אם זה 5 שנים, 20 שנה, 40 שנה, הרי עוד פעם, מתי שהוא? זה ייגמר. מתי שהוא נמות, בדיוק. אז זו הגישה שלנו כלפי העניין. את יודעת מה? אני רוצה להגיד לך מה הקטע.
עם הנושא של המוות, אני מבינה מה את אומרת. אני מניחה שאני אצטרך ללמוד על זה עוד הרבה, הרבה מאוד, אבל אני חושבת שאני מבינה מה שאת, למה את מתכוונת. הקטע של הכאב הוא לא לזה שנפרד מהעולם, כי הוא כבר לא פה. הכאב שנשאר אצל אלה שנשארו מאחור, זה כאילו הורה שמלווה ילד חס וחלילה. הפוך זה יותר, עם כל הכאב של הפרידה, הפוך זה יותר טבעי. ילד צריך לקבור את ההורה שלו, זה הנורמלי. הפוך זה נשמע לא נורא, תקין. נורא. נורא והיום. אבל אז, מי שנשאר, נשאר עם כאב, עם געגוע לחומר, לפיזי, לחבק פיזית. זה שהלך הלך, הוא לא פה. זאת אומרת, הכאב הוא בעצם שלנו פה, שנשארנו פה במטריקס, אנחנו עוד באשליה, הוא כבר בעולם האמת. כן, הוא כבר הלך קדימה. בדיוק, כן. הכאב הוא עלינו. בכלל, באופן כללי, אנחנו פה סובלים, שם זה עולם שכולו טוב. פה העולם הסבל, פה האתגרים, איפה? שם אין לך את יודעת אתגרים. את זה רק מאחיך? את יודעת את זה רק בגלל אחיך? או שאת חושבת, כן, חשבת ברור, גם לא לפני ידעתי את כן? זה קודם. אומרת, יש לך עוד לא, סיכוי מה פתאום. מאחיך. אני לא האמנתי בכלל בעולם שאחרי. לא האמנתי. אני ראיתי פה, הילד מת, מת. אוקיי? ושוב, ניסינו הכל, 3 שנים של מלחמה קשה בסרטן, וכשהוא מת זה כבר הייתה הקלה. גם ילד, לראות ילד חולה זה שלא נדע מה שנקרא. ופתאום חזר אליי. ובהתחלה עדפתי אותו, מה זה השטויות האלה? עדפתי אותו, עדפתי אותו, אני בספר שלי מספרת בדיוק את כל הסאגה הזאת של כמה שבועות שאני עודפת אותו. עד שהוא מצליח בעצם להוכיח לי שהוא באמת מדבר איתי. וכל מה שאני יודעת היום, וכל מה שאני מלמדת היום, זה דברים שהגיעו ממנו, שוב, בהמשך בסוף זה יתחבר לשדה, זה יתחבר למה לאלוהים. הדפת? סליחה, למה הדפת אותו? למה? למה עדפתי? כי לא האמנתי, חשבתי עצמי, איזה למה שטויות. הדפת אותו? כי חשבתי, איזה שטויות. כאילו, איזה שטויות. זה לא היה העולם שממנו דיברתי. אני אמרתי לך, אני עסקתי בנדלן, חייתי חומר, מאוד מטריקס, חילזון, שרואה מה שהעיניים רואות, מה זה השטויות האלה? הילד מת. לא האמנתי בעולם שאחרי. הבנתי. לא ופתאום אני מפחד. קולטת לא שזה קרוב פחדת. כל כך. אני זוכרת אותו מסביר לי. מה, מה? לא פחדת, את לא פחדת, וואי, הוא מדבר אליי. לא, לא לא, לא, פשוט פחדת. חשבתי ש... אני אומרת לך, אני הלכתי לבית חולים, כי הלכתי לעשות MRI, שאת לא CT. משתגעת. בדיוק, חשבתי שיש לי גם גידול. את יודעת, בהשראת האונקולוגיה, הייתי בטוחה שיש לי גם גידול, הלכתי ל-CT, לא מצאו כלום, התעקשתי, MRI, שלא מצאו כלום, הלכתי לפסיכיאטר, אמרתי אוקיי, אם זה לא ממצא, זה בטח אבל, מטריף את דעתי. ורק היה איזה נקודה בזמן, הכל היה מאוד אינטנסיבי, כן? שהוא ממש ניסה להוכיח לי שזה הוא, הוא מדבר איתי. והיה איזה רגע שהוא אומר לי, סיס, מחר יישאו רוחות השמיים ותיגש הארץ. מדבר כזה תהילים, גם היה חסיד גור. אמרתי לעצמי, יואו, יואו, מה, אני נהיית נביאת זעם, אבל למחרת, רעידת אדמה וצונאמי ביפן. חזרתי הביתה בבהלה, עוד לא הבנתי שהוא בתוך האוזניה שלי ואני יכולה להיות בג'ים והוא עדיין איתי, כן? לא הבנתי את זה עוד. חוזרת הביתה בבהלה, ואני אומרת לו, מה אתה רוצה? כאילו, אני קולטת שמשהו מדבר איתי, אני לא יודעת מי, מה, איך, לא הבנתי עוד כלום. והוא אומר לי בחיוך כזה, יש לו זמן גם, יש לו באמת. הוא אומר לי, שחק איתך, סיס. את חושבת שאת יודעת איך העולם מתנהל יפה, את קונה, משביחה, מוכרת, אבל עזבי, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, בואי, בואי, בואי תראי, בואי תראי מה קורה פה. וואו. ומאז, זה מה שאני עושה. שום דבר אחר לא מעניין אותי, הכל זה הפרעה. מבחינתי כשאני צריכה לצאת מהבית, כשאני צריכה לבוש חזייה ולצאת מהבית, מפריעים לי לשחק, את מבינה? רעשי רקע, רעשי רקע. בטח. יואו, יואו, וזה תגידי, כיף. זה לרוץ אחרי האור, זה אימאלה, אימאלה, אימאלה. אני חשבתי שאני יודעת כמה גאון אלוהים. המרדף אחרי האור. תגידי לי, ממש. מה את רוצה לעשות שתהיי גדולה? וואו. כלום, פשוט כלום. אני בחזון שלי, שכולנו ביחד נהיה בגן עדן,
שזה עוד פעם, זה פה, פה, פשוט כל אחד בגן עדן שלו, ואנחנו בדרך לשם, אוקיי? אני קרובה ל-50 אלף, את כבר, יש לך את העשרות אלפים שלך, עוד ועוד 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 אנשי רוח, וכל מיני, מכל מיני סוגים, ביחד בסוף הכל מתחבר, ופשוט רק ננוח בגן עדן, בגר זאב עם כבש, וסבבה, לא עובדים קשה בגן עדן, לא עובדים קשה, כמעט לא עושים כלום, עובדים תודעתית, נהנים, משבחים, מהללים את ה, את ה, את ה, גדול מכולם, שאת יודעת, תמיד חשבתי שאני יודעת איזה גאון הוא, אבל היום אני רק מתחילה להתחיל להבין. 10 פעמים ביום אני בשוק מ... אומייגאד, כמה זה גאוני. אפילו אגב, לפעמים אני מתרגשת אפילו מלראות סרטן, סליחה. למה? לא כי אני מתרגשת לראות סרטן, ממש לא, אלא כי אני מתרגשת מאומייגאד, איך הפתולוגיה הזאת מתבטאת בתא הסרטני הספציפי הזה שיצא מ... את מבינה? זה לראות את אלוהים בהטבעה שלו בחומר. שוב, ברור שאני מעדיפה לראות בריאות ושפע ואהבת אמת, ואני רואה מלא כאלה, אני זוכה לראות מלא מלא ניסים של תלמידים שלי, אבל גם כשאני רואה את הסרטן אני אומרת, וואו, זה גאוני, איך זה בדיוק יצא באיבר הזה כדי לרמוז לו שהוא צריך להגביר את המיניות שלו, לא יודעת, או את התשוקה שלו לחיים, כאילו זה גאוני. אני מקווה שאני מצליחה להעביר לך את זה. את ה... לי מאוד, לי מאוד. אנחנו מדברים על דור, את יודעת, חלק מהמרואיינים שהיו לי מתעסקים בתודעה ותקשור קוונטי וכל מיני כאלה, אני אוהבת את זה, ואני מזמנת לעצמי על השיחות כאלה, כי אני, זה מוצא אותי במקום מאוד מתעניין, בודק, אני קשורה לזה, אני מאוד, משיחה לשיחה אני מתחברת עוד יותר, אבל העומק הזה צריך איזשהו, להיכנס לתודעה בכאלה עומקים, צריך איזשהו גל כזה מאוד גדול, כי הרבה לידינו לא שם בכלל, איך עושים את הצעד הראשון למשל, מדברים עם אנשים, זה בכלל לא מעסיק אותם, הם בכלל חושבים שאנחנו נבות שטויות, כאילו הם במקום, כאילו הם במימד אחר, צריך להביא אותם לשוקת הזאת. אז את אומרת שאת עושית את הערב הזה של ה-500 איש, של פעם ראשונה? לא, איזה פעם ראשונה? עד הקורונה הייתי עושה... לא, שהם היו פעם ראשונה. כן, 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 כן. וזה, ב4 שנים האחרונות, זה רץ באינטרנט, שזה נורא כיף אגב, מאז הקורונה, לפני הקורונה היינו כל חודש באולמות ענקיים, אימאלה. וזה היה ממש, בכלל הרגשתי מורה רוחנית, וואי וואי וואי, הרגשתי כמו איזה מפיקת אירועים, לא מורה. ותודה לאל ולקורונה, דווקא פתאום הכל הפך להיות דיגיטלי, וזה פתח לנו עולם, תראי אנחנו מדברות all over, ויש לנו תלמידים מכל העולם, אמנם הכל בעברית, הכל בישראל, זאת אומרת ישראלים, אבל... ואיזה כיף. עכשיו דווקא זה היה כזה חד פעמי ככה לפגוש אנשים, כי באמת אני מעדיפה את האונליין, אני מאוד לך את האמת, יותר כיף, יותר פשוט, לא צריך ללבוש חזייה, דיברנו על זה קודם. אבל אפילו לפעמים לפני לצאת מהמטריקס אני מזמינה אנשים, אם זה בסדר, להקשיב לשיחות שלנו של יש לנו תוכנית רדיו שנקראת שיחות בגן עדן, ושם אנחנו מדברים כל שבוע, יופי, כל שבוע אנחנו מדברות על נושא אחר, וממש כמובן ברוח המטאיזם, ברוח השיטה, ואנשים מקשיבים לזה, יש אנשים שאומרים שהם עושים בינג'ים על הכל, וזה נותן המון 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 ידע, ואז כשמגיעים כבר למטריקס, שוב, לא צריך לבוא פיזית, אונליין, הכל אונליין, כן? בכלל, כל התוכניות שלנו אונליין, זה הכי כיף. כבר מגיעים מוכנים, כבר מגיעים מבינים, אז אם את שואלת אותי מה הצעד הראשון, הצעד הראשון מבחינתי זה שיחות בגן עדן, תקשיבו לזה, גם תצחקו כי אנחנו לפעמים רבות בשידור חי, הכל, הכל, אין אצלנו מסננות, הכל על השולחן, אבל גם פתאום טעימה מלהבין שיש פה עוד רובד בחיים האלה. בסדר, אני לא מתווכחת עם המטריקס. הפוך, השיטה אומרת, את יודעת, אפילו כשאני מסתכלת על חזון אחרית הימים, שאלת אותי קודם מה אני רוצה שיהיה כשאני אהיה גדולה, אז יהיה שלום, זה גר זאב עם כבש. אבל גם כתוב לנו בחזון אחרית הימים, וחיטטו חרבותם לעתים. כלומר, כל החרבות וכלי הנשק שלנו יהפכו להיות כלי גינה, אוקיי?
איתים, עת. חקלאות. ואני לומדת מזה, אני... בדיוק. ואני מסיקה מזה, בפרשנות שלי, שכל הכלים והטכנולוגיות שיש היום, ישמשו אותנו. ישמשו אותנו, לצורך העניין. אני משתפת פעולה עם המטריקס. אני נמצאת בבתי חולים, אני נמצאת בבתי ספר, אני נמצאת במשרד הבריאות, ואני... לא יודעת, נמצאת בוויינט, בסדר? כן, כל הפלטפורמות האלה משמשים, ובשביל זה הם פה, בשביל להפיץ את האור. נכון, לא משנה למה הם נבראו, זה לא מעניין אותי. יכול להיות שזה נברא כי... אבל בשורה תחתונה, החרבותם בסופו של דבר יהפכו להיות כלי גינון וכלי התפתחות. אז כל הדברים שאנחנו עושים, כל אחד והמקצוע שלו, זה לא שאתם צריכים לעזוב את מה שאתם עושים בשביל ללכת להיות נזירים, מה פתאום? הפוך, כל הידע שצברתם, כל הקדמה, נהדר. את זה עכשיו למנף, להעביר גם את הרוח, תוך כדי. זה מה שאני, ככה אני רואה את זה. אני חושבת שזאת בשורה, פרדי, זאת בשורה. כי יש אנשים שחושבים שמישהו מנסה להחזיר אותם בתשובה, לשנות אותם, כאילו משהו מקולקל, לתקן אותם. ואת אומרת, לא, בכלל לא. מה שעשית ולמה שהגעת זה נהדר, זה בסיס מוצק וטוב מאוד, מתוך זה אפשר ללמוד ולפרוח וללבלב. צריך להשתמש בזה כדי למנף את זה למעלה. אתה לא צריך עכשיו להחליף את אורחה. בדיוק, את יודעת, הרואת חשבון שלי עוד מימי כפריסין. הרואת חשבון שלי, שאתה נוסעת איתי עוד לכפריסין, לכל עסקה הייתי סוחבת אותה, היא הפכה להיות התלמידה ממש בין הראשונות שלי. והיום... היא כבר חיה את השיטה, אימא לי, איך היא חיה, היא כבר מנחה אצלי. זה לא אצלי, איתי. אנחנו, יש לי מלא שותפים. והיא היום, כן, היא עדיין רואת חשבון גאון בכל מה שקשור במיסוי וחבל על הזמן, מיסוי בינלאומי. פשוט היא לוקחת היום עסקים ואנשים ויזמים ו... רק רותמת את הרוח פלטפורמות שלהם, את מבינה? זה לא לבטל את החומר, לא זאת מטרת החיים האלה, הפוך, זה להכניס את הרוח לתוך החומר. אפילו בהסתרה שבתוך הסתרה, גם במקומות הכי חשוכים שאת אומרת, מה קשור, מה רוחני, אפילו שם אלוהים נמצא. שמעתם? הוא גם שם. בדיוק. אני רוצה לפני שאנחנו, תראי איך עפה לנו שעה, אני לא מאמינה, אני לא מאמינה. אני רוצה להגיד לכל מי שכתבה פה דברים מקסימים, שאחרי זה אנחנו נעבור, כי לא עכשיו, אני רוצה להשתמש בדקה האחרונה עוד לשוחח, אבל תודה רבה לכל מי שכתבה ושיתפה דברים אישיים ופרטיים, אנחנו נעבור אחרי זה ובהחלט נגיד גם אני וגם מישהו, את או מישהו מתעמך. אני אכנס, אני באופן אישי אכנס. יופי, אז יש פה באמת דברים שבאמת, תודה רבה שהייתם ושמעתם, אבל תקשיבו, כהרגלי, כל מי שחושב שבשידור מהסוג הזה ערך, אל תשמרו לעצמכם, זה לא חוכמה. תשתפו, זה יגיע לעוד אחד, זה יגיע לעוד אחד. זאת הדרך להרחיב את היריעה. ככה דברים גדלים. אז אתם מוזמנים לשתף את השידור באהבה גדולה. כרגיל, כל מי שמנסה להשיג את פרידי שמתויגת על השידור ולא מצליח מאיזושהי סיבה, מוזמן לפנות אליי. אני בשמחה, חבר והשתף. אנחנו גם נשים את הלינק של מה שאת אמרת לנו, ההרצאה שהייתה ביום שישי, או עם ה-500 תלמידים, נשים אותה למטה ב... וגם את הלינק של אנחנו בגן עדן, את השיחות. נשים להם כדי שמי שרוצה להתחיל להתחבר. אני אניח את שני הלינקים. שנביא אותה לפה. עד שהיא תבוא אלינו, אנחנו נצפה רק ב... אני אבוא בעזרת השם. טליה, איזה כיף. תודה רבה על הזכות והבמה. ותודה לכם, לכל המאזינים וכל הצופים, ושיהיו לנו בשורות טובות, ממש. מתפללים לזה יום-יום. אמן, אמן, אמן. פרדי, היה לי לעונג, יצאת לי מהספרים, יצאת לי מהקורסים, פתאום השם שלך נהיה ויזואלי. תודה רבה. איזה כיף, תודה על הזכות, עליה, תודה. ביי ביי, כל טוב.